אני מחפשת איש פשוט, עושה סיבוב בשוק, לב טוב ושומר כשרות, זה מה שחשוב, שיהיה לו כסף כי זה לא כללה, איש קליל, גר קלאב, גבר שאפשר לסמוך עליו, בעל בלי קולה, מחלקת נקודות, תוספוח. אמא טוב עם אמא שלו, לא חושב מהכיפה שלו, יהודי כשר ברוך השם, איש רגיש מתחשב, בסוף פפרוני על הפיצה, אם הוא מנצח אותי בפיפה, מבשל לי שישי לקידוש, אני לא צריכה הרבה, יש פשוט בקיצור. רשימת קנייה, ביצים, חלב, הוא יקדש אני אפריש חלב, שישי, שבת, עוד אחד לרשימת קנייה, קצת חריף, הוא הג'ונס, בסוף השימה יוצא לי שתת איתי שישי, שבת. אני מחפשת איש פשוט. חלב